יתגדל ויתקדש, השם יהיה רבה, לעלמא דברך אלוהותיה, וימליך מלכותיה ועצמה ברכניה, וקרב משיחיה, וחייכון וברמיכון, וחייתכו בית ישראל, באך על הזמן קריב, אמנו אמן. יהיה השם יהיה רבה, מברך, לעלמא נעמיה, מיה יתברך, ושתבא ויתבער, ותרומם, ותנשא ותדל, ותעלה ותעלה, השם יהיה תקודשה בריחו, אלא מקובלך תעשיר, אתה תשבעתה ונחמתה, אדם ונעם בעלמא. ואמרו אמן, ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך את אדוני אלוהים מלך העולם, עשה אור וברוך חושך, עושה שלום וברא את הכל, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין קדוש כאדוני, הכל ינום מחזה לה, עושה לכל אלה בוטה בכל יום תעתות שערי מזרח, ובוקע חלוני רקיע, מוציא חמה ממקומה ולבנה ממכון שבתה, ומאיר לעולם כולו וליושביו שברא במטרת רחמים, המאיר לארץ והדל עם הריח ברחמים, ובטובו מחדש וכל מתאמין מעשה בראשית, מה רבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשית, מלאה הארץ כנעניך, המלך המרומם לבדו מאז, המשובע ומפואר ומתעשה ממות עולם, אלוהי עולם ורעמך הרבים, רחם עלינו, אדון עוזנו, שום משגבנו, מכי נשענו, משגב בעדינו, אין ארוך לך ואין זולתך, אפס בודך ומי דומה לך, אין ארוך לך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא, אפס בודך גואלנו למות המשיח, ומי דומה לך משיענו את חיית המתים, אל אדון הכל המעשים, ברוך ומורך בביכו נשמה, כתובת ומעלה עולם, דעת ותבונה סובי במהודו, המתגאה על חוק תוקודש ברנדה ורכבות על מרכבה, זכות ומשול ונכסו חסד ורחמים מלא כיבודו, טובים מאורות שברם אלוהינו, יסרם בדעת בבנה ובשכל, כוח ובורר תמהים, להיות מושלים בקרב תבל מלאים זיו ופיקים נוחה, נאי זיווה מכל העולם, שמחים בסתם, ששים בבואם, עושים בימי הרזון קונהם, פייל וחבור נותנים לשמו, צהו לה ולנה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויצרח אור, ראה והתקין שורת לבנה, שבע נותנים לו כל צבע מרום, פיילת וגדולה שרפים וחיות. באופני הקודש לאל אשר שבת בכל המעשים וביום השביעי נתעלה וישב וכוסה כבודו תפארת עתה ליום המנחה או נקרא ליום השבת שיש של שבע שלו השביעי שבו שבת אל מקום מלאכתו ביום השביעי משבע ואומר מזמור שיר ליום השבת לפיך יפארו לאל כל יסוריו שבע ויקר ותולה וכבוד יתנו למלך עושר כל המנחיל מנחה לעמו ישראל ביום שבת קודש, ומחי אדוני אלוהים לקדש, וזרחיך יתפאר מלכנו בשמיים ומעל וארץ מתחת, הכל שבע מעשי ידיך, ועל מעוריהו שאסרת, המה יפארוך הסלע, תתברך לנס עשורנו מלכנו, וגואלנו בורי קדושים, ישתבח שמך לעם מלכנו. יוסיין משרתים, השם משרתם, כולם עומדים מרם עולם, ומשמעים מרי יחד בקול, דברי אלוהים חיים ומלך עולם, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם עושים בהם אהוב, ירא רזון קונהם, וכולם בעוד מבדיהם, ותושב טהורה, בשירה ובזמרה, מברכים, משבחים, מפארים, מקדישים, ומעריסים, ומליכים, השם האלה מלך הגדול, הגבול והנורא. קדוש הוא וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, אינות ירשו זה לזה, להקדיש עושה מנדח תרועה, בשפה ברורה ובנימה קדושה, כולם כאחד עונים בהמה ואומרים בהירה, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו, באופנים ועד הקודש רעש גדול מטסים, לא מטסי רפים, לא מתי משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני במקומו, האל ברמיים ותתנו למלך לה וקיים, תמירות שאומר ותשמעו תשמעו, כי הוא לבדום, ערב וקדוש, ועל גברות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע סדקות, משביע ישועות, בורא רפואות, נורת אלות, אדון הנפלאות, המחדש בדובו בכל תמיד מעשה בראשית, כאמור יעשה אורים גדולים כי לעולם חזור ברכות אדוני, יוסר המאורות, עבד עולם עבדנו, אדוני אלוהינו חמלה גדולה ותרחמת עלינו, אבינו מלכנו, בעבור שמך הגדול, ובעבור רבותינו שבאת ובאה ותלמדם, וחוקה חיים לה לסור זונך בלבב שלם, כי תחוננו אבינו אבא רחמן, המרחם רחם לה עלינו ותאמר לבינו בינה להבין, להזכיר לשמוע, ללמוד ללמד, לשמור לעשות לקיים, את כל דברי תלמוד תורתך ואבא, נעל עניין בתורתך ותדבק לבין במזורתך, ויחד לבינו להבא ולראת שמך, לא נבוש ולא נקלם ולא נקשה לעולם ועד.
כי בשם קודשך הגדול, הגיבור והנורא בטחנו, אבינה ונצמיחה בשעתך, ורחמך אדמו עלינו וחסדיך הרבים, אל יעזבונו נשעשה לבית, בהד והביא עלינו ברכה ושלום מהרה מארבע כפות כל הארץ, ושבורו הוגים מסופרנו, והוליכנו מהרה קום ממיעוט ארצנו, כי אל פועל שהוטעת ומר בחרת מכל עם מלשון, וקרבתנו מלכנו שמר גדול באבא, להודות לך ולעדך לילה ולאבא שלך ברכות אדוני. הבוחר בעמו ישראל ואבא שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסובך היום על לבבך, ושננתם למענך ודברתם בם, ושבתך בביתך, ולכתך בדרך, ושובך בקומך, וקשרתם נאות על ידיך, והיו לטות אבות ביניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך, והיה. הם שמעו ותשמעו על מזוזותי, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה, את אדוני אלוהיכם, לעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתם את ארציכם, ועתו יראה ומקוש, ויאספת את חניך, ותרושך ושעריך, ונתתם. עשב ומצד אחד מתך וחלדה וסברת, השמנו לכם ונפתי לבבכם וזרתם, ועבדתם אלוהים אחרים ושחביתם להם, וחרף אדוני אלוהיכם ועשרת השמיים. אלוהים אתר ואדמה נותן תיבולה ואבתם אלה מארץ טובה אשר אדוני נותן לכם, ושמתם את דבר האלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לעוד על ידכם, והיו לטוטפות בין עיניכם, ולמדתם אותם את בניכם לדבר בם. ושבתך בביתך, ולכתך בדרך, ושובך בקומך וכתבתם על מזוזות ביתך, ושעריך למען ירבו עמכם ומביניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לעבודכם לתת להם כמי שמיים. על הארץ ויאמר אבינו של לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת להם עשו להם ששית הגבים בניהם לדורתם ונתנו הששית תקנה בטיל תכלת והיה לכם לששית וראיתם אותו זכרתם כל מזוות אדוני ועשיתם אותם ולא תתורו אחרי אלוהיכם אחרי עיניכם אשר אתם זורים אחרי מלמדת כאילו ועשיתם כל מצוותי והייתם קדושים אלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לאותכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא וידי ומתוקה ומקובה וטוב ויפה הדבר הזה עלינו לעולם ועד אמת ולא עולם מכינו זה עקום מחדשנו דור והדור לא קיים ושבו קיים וחסרו אנחנו מחדומים על התורה עד קיימת ודבריו חיים וקיימים ונאמנים ונחמדים לעד ולעול מעולמים על אבותינו עלינו ועל בנינו ועל דורותינו ועל כל דורות זיר ישראל עבדיך על הראשונים ועל האחרונים דבר טוב וקיים באמת באמן החוק ולא יעבור אמת שאת אבותינו עלינו ועל אבותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו עושרנו עושר לשעתנו עודנו מוצלנו מלאם ושמך ואין לנו עוד אלוהים זולתך סלע עזרת אבותינו תהו מעולם מראינו משה עליהם ולבניהם אחריהם בכל דור ודור ואין מעולם משבך ומשפטיך וסדקתך תבשר הארץ אמת שאיש שיש בעל מסורתך ותורתך ותברכה סימן לבו אמת שאתה עוד עולם מך מלך גבול הריב דיבם לאבות בנים אמת תהו ראשון ותהו אחרון אומר עדיך אין לנו מלך גואל ומושיע אמת מרשם ילדנו מדרואי אלוהינו בית עמדים פתדנו ובכל אמרת ובכל חי ישראל גאלת ימסוף להם בקעת וזדים טובעת וידידים עברו ים וחסומם שרים אחד מהם לא נותר על זאת שבחו אהובים ולא ממול העת ונעתנו ידידים זמירות שירות ותשבעות מלאכות והודעות המלך לה וקיים רעה מנסה גדול מנורה ושפיל גאים עד הארץ רבי השפלנים עד ברום עושי עשירים ודי ענבים וזל דלים העונה למו ישראל ויושב ועם אליו תהלות האלה נונגו עליהם ברכו ומבורך משה בני ישראל לכאן ושרה ושמחה רבה ועם לכולם מכמוך בעלים אדוני מי כמוך נדר בקודש ונתה לא תוסף אלה של החדשה שבחוק גאולים משפחה גדול עשיבת ים יחד כולם הודו ובניכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר ועלינו על מה שצבאו שמו קדוש ישראל ברכות אדוני כאל ישראל אדוני